אז דבר ראשון, אני מפחד מעצם להשמיע את זה בכלל, את הקול הזה. אז למה הבאת אותי? שאלה מעולה בהקשר הזה. הצעד הראשון של הבלוף זה לנפח בסדרי גודל את מספרי הרקטות שלכאורה משוגרות עלינו. כן. על כל רקטה אמיתית שמגיעה אליך, המסכים מראים לך 10 או 20 רקטות. משגרים אוטומטית, המערכת משגרת אוטומטית 10 או 20 כיפות ברזל. מגיעה רקטה אחת, אומרים, ירדנו 95%. זה כל הסיפור, מהיום הראשון. אז כשאני רואה עירות... אתה לא רואה עירות. אתה לא רואה עירות. שכח מזה, אתה לא רואה עירות. מה שאתה רואה זה כיפות ברזל. לא תראה לי סרט אחד שבו רואים מפגש בין כיפה ורקטה. לא קיים. 10 רקטות בלבד שוגרו על ישראל בעמוד ענן, נקודה. פי 100 פחות ממה שהוצהר. בדוק. איך זה הגיוני בפועל? אין לנו שום יכולת להתגונן. מה זה אומר לך עד המסקנה הזאת? לא, אתה רואה מה קורה בצפון, אתה לא רואה מה קורה בצפון? אני רואה. גמרנו. ואנחנו למעשה עושים היום כל מה שחיזבאללה וחמאס רוצים שנעשה, כי אנחנו מפחדים מהטילים שלהם. לחיזבאללה יש עשרות אלפי טילים כירורגיים, מתמרנים ומתבייתים. השאלה המתבקשת היא, האם אולי יש יכולות לצה"ל או לארצות הברית שכביכול מגינה עלינו, שאתה לא מודע אליהן? תראה. האורח שלי היום הוא מומחה עולמי לטילים, מפתח טילים שלשעבר עבד ברפאל, ואחד מהמבקרים הגדולים ביותר של צה"ל בימינו, דוקטור מוטי שפר. מוטי, מה שלומך? ברוך השם. אלכס צייטלין, חיים אסה ורבים כמוהם הגדירו אותך לאחרונה כאדם שלטענתם אסור להאמין לו. שמעתי אותך מתייחס לזה גם. מה אתה חושב על הטענות האלה? האם הם טועים? ודאי שהם טועים. הם לא מבינים מה קורה. הם לא יודעים מה קורה, לא מבינים מה קורה. חלק מהם מציג את עצמו כטכנולוג, חיים אסה מציג את עצמו כטכנולוג, כחוקר ביצועים. אני עבדתי עם חיים אסה הרבה שנים, הוא לא טכנולוג, אין לו מושג בטכנולוגיה. התואר הראשון שלו הוא במתמטיקה, תואר שני הוא מספר שהוא עשה בחקר ביצועים, אני לא הצלחתי לעלות על עקבות התואר השני הזה. הוא גם מספר שהוא עשה את התואר הזה במשחק ספינה צוללת, שאין דבר כזה. אין משחק ספינה צוללת, מסיבות שאני הסברתי, לא כאן הזמן להיכנס לזה. זה בלוף אחד גדול, והדוקטורט שלו הוא בכלל בפילוסופיה של ניטשה ומרקס. האדם שלא מבין כלום בכלום, לא בטכנולוגיה, לא בהנדסה, ובוודאי שלא בטילים. אבל האם הטענה כלפי הטענות שלך... אין לו שום טענה כלפי הטענות שלי, הוא טוען עד הומינם. זה על הבן אדם. כל הטענות שלו זה עד הומינם. מוטי לא יודע על מה הוא מדבר, הוא מהנדס בקרה בלבד, שאם אתה מסתכל על הרקורד שלי, אין דבר פחות נכון מזה. הוא נקמן קטן. הבנתי. איזה הומינם, הוא לא מתייחס לשום כן. דבר שזה... זאת אומרת, הטענות האלה הן לא לגופו של עניין, אלא לגופו של אדם. הטענות האלה הן לגופן של להבטיח הבטחת הכנסה לחיים אסה ל-20 השנים הבאות. אני טענתי כל הזמן שאין דבר כזה מאזן האימה גרעיני, כי מי ששולח את הנשק הגרעיני הראשון, הוא גם הראשון שימות ממנו, ואף אדם שפוי בעולם לא יעשה את זה, כי כל אדם שפוי ומדינה שפויה בעולם דואגת לטובת עצמה. לשלוח נשק גרעיני זה מהלך התאבדותי, שבן אדם שפוי לא יעשה אותו, רק גופים בלתי שפויים, זה נכון. גופים בלתי שפויים עלולים לעשות את זה, אבל נגד גופים בלתי שפויים אין הגנה קבועה, לא קיימת. זה דבר שאי אפשר להגן נגדו. אז אם זה יקרה, אז נגמר עלינו. רוסיה ניסתה להתגונן נגד אירוע שההסתברות שלו יפסית, במלחמת הכוכבים של רייגן, אירוע ששום דבר לא יצא ממנו, הרוסים האמינו לו, למרות שכבר אז ההסתברות שזה יקרה את האפסית, התכוננו נגדו והתפרקו כלכלית.
הייתה התאבדות כלכלית. וזה אסור לנו לעשות. אנחנו צריכים להתגונן נגד האיומים האמיתיים עלינו. אני לא אומר שאסור לנו להחזיק מאזן אימה, אנחנו חייבים, כדי שהוא יהיה שם. אבל לא תיאורטי, הוא לעולם לא יאותגר במהלכים שפויים. ונגד מהלכים לא שפויים, אין לאף אחד בעולם אפשרות להתגונן, אוקיי? אני לא רוצה להמעיט או לדבר בדיוק על כמה מאזן אימה יש לנו וכמה מכה שנייה יש לנו וכולי, כי אין לנו, אבל לא רוצה להיכנס לפרטים של זה. אני אשמח שכן ניכנס ברשותך, אבל אפשר לחכות עם זה רגע לסוף. תראה, מדברים על מכה שנייה, שזה מה זה? צוללות שמשון. אהוד ברק, שהוא קנה את הצוללות, הוא התחיל עם הצוללות האלה, היותר חדשות, הוא כינה את המבצע הקנייה הזה מבצע שמשון. זה ברור למה הוא קרא לזה מבצע שמשון. הוא רמז למכה שנייה. כלומר, תמות נפשי עם פלישתים. כי מכה שנייה, כשאתה מכניס מכה שנייה, אתה לא מציל את עצמך. זה רק עניין של הרתעה. עכשיו יוצא שלצוללות של ישראל, אין אפשרות לשגר טילים גרעיניים בכלל. אוקיי? הטילים הגרעיניים של ישראל, שזה טילי היריחו וצאצאיהם, אורכם מעל 10 מטר. טילים של מכה שנייה, טילים גרעיניים של מכה שנייה משוגרים אנכית. כי אם משוגרים אופקית, אז זה לתוך המים, ולצאת מהמים ולפנות אנכית, ואחר כך לפנות עוד פעם אופקית, זה דבר שלא יכול לשמר את קורדינטות המטרה. לכן משגרים אותם אנכית, גם זה די קשה מבחינת שמירת קורדינטות המטרה, כי הגוף של הטיל מסתובב, אבל זה מה שעושים. קוטר הצוללות של ישראל הוא בערך 6 מטר. אתה לא יכול לאחסן את הטילים האלה אנכית בצוללות. ולכן אין לנו מכה שנייה. אתה אומר, אני מסתכל על המספרים האלה, ואני לא מאמין לטענות שיש לנו, כי הטענה היא שיש. אתה פשוט אומר... שקר. שקר. שקר מוחלט. אתה מדבר על הגרעין? זאת אומרת, ישראל לא מגורענת? ישראל מגורענת. הבנתי. אבל לצורך מאזן אימה, הרתעה, שלעולם לא יאותגר. מעשית. אוקיי. בגלל שיש לנו את זה. כן. אתה אומר, היכולת להשתמש בזה לא קיימת. תקשיב, איראן, שהשקר הכי גדול בסיפור שלנו זה שהיא האויב שלנו. זה לא? לא, ודאי שלא. מי האויב שלנו אם לא ידע? חיזבאללה? הפלסטינים. כן, אוקיי. הפלסטינים זה האויב שלנו. הפלסטינים רוצים לעשות לנו מה שעשו להם בכל מיני מקרים, מה שאסד עשה להם, מה שאחרים עשו להם, רוצים להפוך את ישראל למחנה פליטים במקרה הטוב, ובמקרה הטוב, הפחות טוב, לכלום. לא למדינה אסלאמית? זה כלום. הבנתי. תשמע, הפתרון היחידי האפשרי פה באזור, זאת פדרציה ישרא-פלסטינית. מדוע? יותר מדי ישראלים לא מוכנים לוותר על ישראל השלמה, ויותר מדי פלסטינים לא מוכנים לוותר על זכות השיבה. ולכן הפתרון היחיד המתקבל, וגם הפלסטינים לא יסכימו היום לשתי מדינות, ובשכל. פתרון היחיד, מה שקוראים היום הסדרה, זאת פדרציה. עכשיו, אם אנחנו נסכים להיכנס לפדרציה הזאת, בלי ממעמד החולשה הנוכחי שלנו היום, שאנחנו חסרי ישע נגד הטילים שלהם, ואנחנו למעשה עושים היום כל מה שחיזבאללה וחמאס רוצים שנעשה, כי אנחנו מפחדים מהטילים שלהם, אם נעשה כאן פדרציה, יבוא יום, והוא יגיע מהר מאוד, שבו אנחנו ניכנס למשא ומתן על חוק השיבה, נגד חוק השבות, נגד חוק השיבה, חוק השבות נגד זכות השיבה. בדיוק. הם יתגברו עלינו. הם יכניסו לפה לפחות 10 מיליון פלסטינים בתור פליטים. כן.
ואז מה שיקרה זה שהפדרציה הזאת, הקנטון הישראלי, יהיה חלש בממשל הפדרלי, ולאט לאט הסיפור הזה יחזור למדינה פלסטינית, מהים עד החרמון, ואנחנו נשאר פה כמיעוט אתני נכחד. כן. לא נחזיק מעמד. את האיום הזה אני רואה, אבל אתה אמרת בעצם, האיום האיראני הוא לא גדול, או שהוא לא קיים בכלל? הוא תיאורטי. אם אנחנו לא נרגיז אותם, הם לא יתקפו אותנו. וחיזבאללה זה לא פרוקסי של איראן? תראה, לדעתי, איראן לא שלחה את החיזבאללה ולא הקימה אותו. אלה עובדות. כן. אנחנו הקמנו אותו. כן. לא משנה, אבל לא איראן, בסדר? חיזבאללה קמה, אם היא פרוקסי של מישהו, אז היא של הפלסטינים. כי לבנון, כמו כל שאר הארצות סביבנו, כמו ישראל, מוצפת מחנות פליטים. פליטים ממה? למה אנחנו קוראים להם פליטים? אנחנו מסכימים לשם הזה, הם פליטים ממה? הם פליטים מזה שב-48 אנחנו העפנו מפה קרוב למיליון פלסטינים. והחבר'ה האלה לא התאקלמו בארצות ערב, מסיבות שונות ומשונות, מוצדקות או לא מוצדקות, הם גם לא רצו להתאקלם שם. מה שנשאר להם לעשות זה להישאר במחנות פליטים ולהתרבות שם כמו שפנים. עכשיו, אם אנחנו נגיע להסדרה מעמדת כוח, כלומר לא נפחד מהטילים שלהם, כדי שזה יקרה אנחנו צריכים פה הגנה הרמטית וכלכלית נגד טילים ורקטות, שזאת ההצעה שלי. אני אשמח להרחבה על ההצעה. אם לא תהיה לנו הגנה הרמטית כזאת, אנחנו נאלץ להסכים, לפני כמה זמן זה היה 7 מיליון, ככל שהפלסטינים יראו, והם רואים את זה כל יום עכשיו, שאנחנו לא מסוגלים לעשות כלום נגד הטילים ורקטות שלהם, לא בצפון וגם לא בדרום, כמו שהיה כל הזמן. הם ידרשו יותר ויותר, הם עלולים להכניס לפה 10 מיליון פליטים, במרכאות. אתה מבין? ברור שאני זה מבין. הסוף שלנו. זה אני מבין לחלוטין, אני לא רואה תרחיש שבו הם אשכרה מקבלים את האפשרות הזאת, אולי אתה כן, אבל יש לי עוד משהו לפני זה, שאולי לפני שאנחנו מגיעים לפתרון. אם הברירה תהיה השמדה של ישראל, אז כן. זאת אומרת שהם יחזיקו אותנו מספיק חזק בגרון. תשמע, אם עכשיו תתפתח פה מלחמה כוללת. כלל אזורית. לא כלל אזורית, כוללת בינינו ובין החיזבאללה. לחיזבאללה יש עשרות אלפי טילים כירורגיים, מתמרנים ומתבייתים. כלומר, זה טילים עם הגאים קדמיים, דבר יחסית חדש, בערך מ-2010, שהתפתח בעולם. מי שהתחיל איתו זה צפון קוריאה, אחר כך רוסיה, והיום הטילים האלה נמצאים בעשרות אלפיהם בחיזבאללה. הטילים האלה מסוגלים לתמרן ב-30G, G זה תאוצת כדור הארץ, מטוס קרב מתמרן ב-9G, טיל שמתמרן ב-30G, אתה צריך לבנות טיל מיוחד כמו שלי כדי שיוכל ליירט אותו, והם מתבייתים, יש להם ראש ביות כמו לטילי יירוט, כמו לטילי אוויר, כמו לפיתון 5 למשל. הם עולים, אני מדבר על טיל ספציפי שנקרא איסקנדר M, תוצרת רוסית, שהחיזבאללה התחיל להצטייד בו ב-2010. בידיעת עמוס ידלין, ראש אמ"ן דאז, שלא סיפר על כך למי שהיה צריך לספר, ועד היום הוא מתכחש ליכולת הזאת שלהם, הטיל הזה, אין גורם בעולם שמסוגל ליירט אותו. אף אחד בעולם לא מסוגל ליירט אותו. כמו כל שאר הטילים המתמרנים והמתבייתים שלהם, יש להם טילים שנקראים פתח 110, התחילו להצטייד בהם ב-2006, כשאנחנו חגגנו פה על שלום חודייביה שהם עשו איתנו, אני אמרתי את זה אז, שזה מה שהולך להיות פה. הם התחילו להצטייד בפתח 110, טיל עם הגאים קדמיים, מתמרן ומתבייט, אין לו ראש ביות, אבל יש לו דיוק GPS
ברמה גבוהה של 2 מטר, והטווח שלו הוא 600 קילומטר, ואחר כך הגיע הפתח 313 האיראני, לחיזבאללה, שהוא שיפור של ה-110, ואחריו הגיע טיל שנקרא זולפיקר, שיש לו טווח של 750 קילומטר, כלומר מגבול סוריה, טורקיה בצפון, עד אילת בדרום. אתה מבין? אני מבין. טיל מתביית ומתמרן, אין לו ראש ביות, אבל הוא מתמרן, הוא עובד על GPS, והוא עובד על GPS רוסי, שישראל לא יכולה לבטל אותו, כמו שעושה היום עם ה-GPS האמריקאי. אז דבר ראשון, אני מפחד מעצם להשמיע את זה בכלל, את הקול הזה. אז למה הבאת אותי? שאלה מעולה בהקשר הזה. אבל אני כותב את זה בפייסבוק שלי כבר 5-6 שנים, מ-2006. כן. העניין הוא אוקיי, בוא נניח אני גם כתבתי חוברת שלמה שמסבירה מדוע זה קורה. בוא נשאיר את זה, כן, אנחנו מסכימים שצריך להשמיע את זה. למה אנשים לא רוצים לשמוע את זה? ומה כן יש לעשות? אתה בעצם מציע ממש, או האם אני שומע שאין אפשרות? אני מציע תוכנית כדי שפותרת את זה. תשמע, בוא נדבר קצת על הטילים שלנו, למה הם לא עובדים. בסדר? אוקיי. מתאים מתאים לך? בטח, כאילו, זה התחלה. תשמע, הבעיה עם הטילים שלנו, שהם לא עובדים, מתחלקת, בוא נגיד, לשניים, שלוש סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה היא שהטילים שלנו לא מסוגלים לטוס אופקית. אין להם מספיק עילוי. בגלל חוסר במשטחי עילוי ובגלל מהירות נמוכה. העילוי של טיל הוא נקבע לפי מה שנקרא מקדם העילוי, כמה משטחי עילוי יש להם וכו', ועל ידי ריבוע מהירות הטיסה. ריבוע, כלומר אם המהירות גדלה פי 2, העילוי שלהם כושר התמרון גדל פי 4. הטילים שלנו, הכיפת ברזל והשרביט סמים הם יחסית איטיים. למה? אלה טילים שהיו במקור טילי אוויר, כשמשגרים אותם מהקרקע, אין להם מספיק אנרגיה, הם צריכים לעלות למעלה, זה אנרגיה פוטנציאלית, הם צריכים לעשות במהירות גבוהה מספיק כדי שיהיה להם כושר תמרון במהירות, וזה אנרגיה גנטית. אין להם מספיק אנרגיה, הם לא מסוגלים לתמרן את התמרונים הנדרשים כדי ליירט טילים. בסדר? זה הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה זה שלטילים שלנו אין תקשורת עם מקם הצבעה קרקעי. כלומר, הם יוצאים בקירוב טוב אנכית, ברגע שנפתח כיסוי הראש הביוט שלהם, שזה קורה בכיפה ובחיצים, השרביט עולה עם ראש ביוט פתוח, הם צריכים להתחיל לחפש את המטרה בכל חצי הכדור הקדמי, המיספירה הקדמית. ראש ביוט של טילים, של טיל אלקטרו-אופטי, טיל הדמעתי, טיל חום, שלושה נרדפים. הוא מצלמת אינפראדום טלסקופית. שדה הראייה שלו הוא מעלות בודדות, מעלה עד 3. לחפש עם טלסקופ בכל ההמיספירה, זה לא תקוותי. אנחנו יודעים שאם אנחנו רוצים למצוא כוכב עם טלסקופ, אנחנו חייבים משקפת בזווית רחבה, שתביא אותנו פחות או יותר לאזור של הכוכב. ורק שמה אנחנו מתחילים לחפש. אין לך מקם הצבעה, אין לך תקשורת עם מקם הצבעה, אין לך הצבעה מוקדמת, אין סיכוי שבלוח הזמנים של טיל כזה, שזה שניות ספורות, הוא ירכוש את המטרה. אני מבין. השאלה המתבקשת היא, האם אולי יש יכולות לצה"ל או לארצות הברית שכביכול מגינה עלינו, שאתה לא מודע אליהן? תראה, שאני לא מודע אליהם, אתה זורק פה היפותזה. ואני לא, אני כמו אהוד ברק, אני למדתי ממנו, הוא בחור חכם. אני לא דן בהיפותזות. אם אני לא יודע עליהם, אז אני לא יכול לדון עליהם. כמה אז אתה יודע? כמה אתה בטוח למה שאתה יודע? זה השאלה שלי. אני יודע הרבה. לא, אבל זה נתונים רשמיים של צה"ל, שמתוכם אתה בעצם גוזר את מה שאתה אומר, על היכולות? אני גוזר את מה שאני אומר מבדיקות שעשיתי על כל הטילים שלנו. בסדר? כיפת ברזל, אני בדקתי אישית, אחרי עמוד ענן, הגיעו כמה כיפות שלמות לארץ, בדקתי אותם.
הם דומים מאוד במבנה שלהם לטילים שאני עשיתי ברפאל. דומים מאוד. ואני ראיתי שם מיד שני דברים, אחרי עמוד ענן. ראיתי שאין להם ראש ביות אלקטרומגנטי, כפי שהתחייב במפרט שלהם, ראש ביות כפול, גם הדמעתי ראש ביות חום, וגם אלקטרומגנטי שזה מקם קטן. לא שמו שם את המקם הקטן, זה ראיתי. הדבר השני שראיתי זה מה שאמרתי לך, שאין להם תקשורת עם מקם הצבעה. זה אני מבין. כתבתי על זה תלונות למבקר המדינה מיכה לינדנשטראוס, הוא בדק את הנושא, זאת אומרת, הוא ביקש ממשרד הביטחון, דרך מלמ"ב, את מפא"ת דרשו מרפאל לבדוק את הנושא, הוא אישר, קודם כל לבדוק את הנושא, מפא"ת בדקו את הנושא, מצאו שאני צודק, שאין להם תקשורת ואין להם ראש ביות אלקטרומגנטי, דרשו מרפאל להשלים את החוסרים, רפאל ביקשה מחברה בת שלהם, אמפרסט, זאת שעשתה את הבלוף הגדול עם השליטה והבקרה של הכיפה, לעשות את זה, אמפרסט. מה זה אומר רק? הבלוף הגדול? שזה משחק מחשב בסך הכל. על כל רקטה אמיתית שמגיעה אליך, המסכים מראים לך 10 או 20 רקטות, משגרים אוטומטית, המערכת משגרת אוטומטית 10 או 20 כיפות ברזל, מגיעה רקטה אחת, אומרים, ירדנו 95%. זה כל הסיפור, מהיום הראשון. פשוט מאוד. שוב, אני אחזור על זה שאני אבין. אתה אומר, נורה אחד, אנחנו שולחים... לפעמים לא נורה שום אחד. בצוק איתן, דובר צה"ל, זה בעצם דובר צה"ל עושה שם את הכל. מנהל שם את הכל. זה גוף בדובר צה"ל. הוא הכניס את כל תל אביב למקלטים. אני הייתי במקרה בתל אביב. בצוק איתן. בטענה שמגיעים 19 טילים מעזה. שיגרו עליהם 20 כיפות ברזל, שום דבר לא הגיע לקרקע. כלום, אפס. חוץ מכיפות ברזל שגרמו נזקים. שום רקטה לא הגיע לקרקע. אז כשאני רואה יירוט... אתה לא רואה יירוט. אתה לא רואה יירוט. שכח מזה. אתה לא רואה יירוט. מה שאתה רואה זה כיפות ברזל שמשוגרות ממשגרים בצדדים שונים כדי לייצר הצטלבויות בשמיים בשני ממדים. כי מה שאנחנו רואים זה תמונה דו-ממדית של מרחב תלת-ממדי, כלומר יכול להיות דבר כזה במרחק של קילומטר, ויגידו לנו שהיה יירוט. רגע. דבר ראשון, יש קסאמים שנכנסים לבתים. אתה רואה את זה קורה? לא יירטו. לא יירטו. נכון. ויש כאלה שנופלים בחלקיהם על עוברי אורח בתל אביב. רוב החלקים שנופלים, זה של כיפות ברזל, אם יורים אותם. אז היירוטים האלה שאני רואה, זה לא כיפת קיימים. ברזל שפוגעת אחת בשנייה? לא תראה לי סרט אחד שבו רואים מפגש בין כיפה ורקטה. לא קיים. מה שכן קיים, זה תמונות סטילס, לא סרט, סטילס, שעשה בחור בשם גלעד כפיר, זכרו למה שאתה רוצה, כי הוא הלך ולקח סרטים שהוא צילם, הוציא מהסרטים האלה, במקרה יצא לו סרט אחד שהוא ראה רקטה, כי אנחנו בשום סרט כמעט לא רואים את הרקטות, כי אין להם כבר שובל שמגיעים לארץ, שובל שלהם מאוד, המנוע שלהם מאוד קצר, לא כמו של הכיפה, והם טסים במהירות של אלפי קמ"ש, הרקטות, לא רואים אותם לא בעין מזוינת, ובדרך כלל גם לא במצלמה, כי כשמצלמים תרחיש עם כיפות, וכשיש תרחיש עם כיפות אין רקטות. אבל התמונות המפורסמות האלה של באמצע הלילה, אתה רואה כאלה, אתה יודע, בכל NBC וכל זה. ריקוד בלט. מה זה אומר? יש תמונה אחת נורא מפורסמת, אתה קורא את הקיר שלי? ראית את הקיר שלי? אני קורא, כן. תסתכל על תמונת הבית, תמונת הזה, איך זה נקרא? כן, בדיוק. זאת התמונה שאתה מדבר עליה. על זה אני מדבר, נכון? כן. מה זה התמונה הזאת? היא באה עם הצלם אוסטרלי איך זה נקרא? במבצע הזה לפני האחרון. שומר חומות, כן. שומר חומות. הגיע הנה צלם אוסטרלי. והבחור הזה לקח, ויש איזה אזור תצפית בדרום, איזו גבעה שכולם יושבים עליה, בשדרות נדמה לי איפשהו. כן. והוא לקח ושם שם על הגבעה הזאת מצלמה בלילה, ופתח אותה כל הלילה. בסדר? השאיר אותה פתוחה כל הלילה. ואתה אחר כך רואה בתמונה את כל מה שקרה כל הלילה.
בסדר, אתה בכלל לא יודע אם כל האירועים האלה קרו באותו זמן, כי זה כל הלילה, נכון? כן. אוקיי. אבל בוא נניח שזה קרה באותו זמן. בוא נאמין שזה קרה באותו זמן, למרות שהוא לא אומר את זה. עכשיו, המצב הוא כזה. רוחב הרצועה מגיע ל-12 קילומטר, בחלק גדול מהרצועה. עכשיו, את הרקטות האלה, שמיועדות לטווחים רחוקים, משגרים ממרחב הרצועה לא קרוב לגבול, אין להם שום סיבה, רקטה שצריכה להגיע לתל אביב, לא צריך לשגר אותה מהגבול. חוסכים שם 4 קילומטר, 5. משגרים אותה מתוך הרצועה, בוא נגיד 5 קילומטר, בוא נגיד 5-6 קילומטר באמצע הרצועה, בסדר? עכשיו, את הרקטות האלה משגרים לטווח המרבי שלהם. אם אתה רוצה לשגר משהו לטווח המרבי שלו, אם אתה זוכר מפיזיקה תיכונית, אתה צריך לשגר את זה ב-45 מעלות. אם אתה משגר רקטה ב-45 מעלות, אז כשהיא עוברת טווח של 6 קילומטר, כדי להימצא מעל המשגרים של הכיפות, כמה הגובה שלה? 6 קילומטר. זה הבליסטיקה. אוקיי. זה הבליסטיקה. זאת אומרת, שהרקטות האלה, שאתה רואה את השובלים, אתה רואה את המנועים שלהם רק מעט מאוד זמן, אבל ממשיכות לטוס, אתה רואה אותם בצד ימין. כשהן מגיעות לאיפה שהכיפות נמצאות, הן כבר נמצאות כמה קילומטרים טובים מעל הכיפות. עכשיו, כיפת ברזל, הגובה המרבי שלה הוא 300 מטר. נקודה. זה הכל. זאת אומרת, זה בלוף אחד גדול. אוקיי, אני פתחתי פה תמונות, ממש כאילו גוגל. כל אלה... אבל שאין לי משקפיים. אתה לא רואה את התמונות? תשמע, יש לי פה מצגת, לא הבאתי אותה. לא צריך. נו. אלה התמונות שכולם מכירים. בסדר, נו. התמונות האלה של עירותים בשמי תל אביב. אין שום עירותים. מה זה אומר? מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שמשגרים כיפות ברזל, הן משמידות את עצמם בשמיים, אחרי שנגמר להם המנוע, כדי לא לייצר נזק נוסף על הקרקע. כל טיל שטס בשמיים, החל מהטילים שאני עשיתי, יש להם מנגנון השמדה עצמית. מה זה השמדה עצמית? יש להם שעון, כמו שלי ושלך, והם יודעות מתי המנוע שלהם נגמר. ברגע שהמנוע שלהם נגמר, ולמעשה כושר העירות שלהם הוא אפסי, ועבר עוד טיפה זמן, בכיפת עמוד ענן זה היה 26 שניות, בכיפות של היום זה פחות, כי סילקו להם את רוב המנוע, עשו ב-2017, עשו שינוי גדול מאוד בכיפת, אז כן, אני תספר על זה, ואז הם מפוצצות את הראש הקרבי של עצמן, כדי שזה לא יתפוצץ על הקרקע. נקודה. אוקיי. וזה כל מה שאתה רואה בשמיים. בוא נגיד שאני בשביל הדיון אני הולך איתך. נניח ואתה צודק. א', האם מה שאתה אומר הוא, כמה זה דרמטי ברמת היכולת שלנו להתגונן? האם בעצם אין לנו שום יכולת? אין לנו שום יכולת להתגונן. מה זה אומר לך עד המסקנה הזאת? לא, אתה רואה מה קורה בצפון, אתה לא רואה מה קורה בצפון? אני רואה. גמרנו. זה הכל. אנחנו לא מוגנים. ב-14 לאפריל האחרון, הייתה הצגת תכלית מתואמת בין ארצות הברית ואיראן, שאנחנו היינו שותפי סוד לה. שהם קבעו, זו עובדות שכולם יודעים. קבעו עם איראן שביום זה וזה, בשעה זאת וזאת, איראן תשגר עלינו 300 כטב"מים בטילי אישיות מחוטלנד, מתימן, ועוד כ-20 טילים בליסטיים. ואנחנו ידענו בדיוק 3 ימים לפני זה. צה"ל ידע בדיוק את הזמן שבו זה יקרה, ומה שצה"ל עשה, יותר נכון, האמריקאים והאנגלים הרימו פה עדרים של מטוסי F-16, שעל ידי תותחים וטילי אוויר, הורידו חלק גדול מאוד מהכטב"מים האיראנים, יש שם יותר מ-200,
כן. ומטילי האישיות החות'יים. שום אחד מהכטב"מים וטילי האישיות לא יורד על ידי טיל. למה? כי הטילים הישראלים לא מסוגלים לטוס אופקית. אין להם מילוי. הם עולים על המנוע, נגמר להם המנוע, הם נופלים. טיל שיעוט וכטב"ם חיים במישור אופקי. מבין את זה? כן. למה זה אומר שהיה, אמרת שזה היה תצוגת תכלית, זה היה בעצם מעיזה... רצו להראות שאנחנו מיירטים בלי סוף. זה מה שרצו, וזו הטענה. זה היה אחיזת עיניים? ניצחנו. הטענה הישראלית שניצחנו. איזה ניצחנו? זה היה ניצחון איראני. האיראנים הראו פה יכולת. האמריקאים אולי הראו פה יכולת. תראה, יירוט של כטב"מים וטילי שיעוט עם F-16, כשלא יודעים את היום ואת השעה, הוא בלתי אפשרי. כי אתה צריך לעלות את העדרים האלה 24/7. לא כלכלי, אתה לא יכול. בגלל זה גם לא ירתו את הכטב"ם שהגיע עכשיו. אבל ירתו 4 אחרים. סיפורים מעשיות. מעשיות. מה ירתו 4 אחרים? איזה 4 אחרים? הטענה היא שאחד עבר, עכשיו בטיל על תל אביב. ירתו אחרים שהגיעו לכאורה ממפרץ אילת. כיוון אחר. והטענה היא שירתו אותם עם חץ 3, וחץ 3 בכלל לא מתוכנן ליירט טילים חות'יים, כי טילים חות'יים טסים באטמוספירה הנמוכה, וחץ 3 זה טילי שיעוט, וטיל חץ 3 מסוגל ליירט רק באטמוספירה, מאוד למעשה בחלל. הבנתי. אז אנחנו למעשה צריכים להרוס לציבור את האשליה, כדי שהוא יבין שהוא לא מוגן, ויצביע או ינסה להשפיע על זה באופן כזה שייצור הגנה. לא יקרה. לא יקרה? לא. תקשיב טוב. אז מה אתה מציע? תקשיב טוב. מהיום. חדשות מהיום. חדשות מתפרצות מהיום. או בוא נלך חודש אחורה, ואחר כך להיום. לפני חודש הייתי בקריית שמונה. ב-10 בבוקר, לפי הזמנת אביחי שטרן, ראש המועצה, אחרי שדיברתי איתו, אמרתי לו, אביחי, אנחנו מוכרחים לדבר. אתם לא תחזרו לשם לא בעוד 3 שנים ולא בעוד זה. אז הוא הזמין אותי. הייתי שם, בבוקר שלפניו בלילה נורו אליהם כמה עשרות רקטות. ישבתי שם, הסברתי להם את התוכנית שלי. התוכנית שלי זה בעוד 3 שנים לפתור את הבעיה הזאת, עם מערכת שהטיל הקטן שלה שמייתרת כיפת ברזל ושרביט סמים כאלה דוד, עולה $13,000, במקום 1-2 מיליון של הקהל דוד, והטיל הגדול שלי, פעמון 10, שנועד להגן על כל המדינה, במקום $5 מיליון של חץ 2, יעלה $130,000. וזה טילים שמתוכננים ליירוט הרמטי, אוקיי? נגד כל האיומים שקיימים. כי אני כבר 30 שנה יודע מה יהיה, אני לא מסתכל, עכשיו פתאום מספרים לך טילים היפרסוניים, ושום דבר לא חדש. זה הכל קשקושי מעשיות. אני כבר ב-86 תכננתי טיל מרפאל שהיה מיועד נגד כל האיומים שהיום אומרים שאי אפשר לראות אותם. שצריכים לעשות חץ 4 וחץ 5. בקיצר, ישבתי שם, הראיתי להם את המצגת שלי, למה זה לא עובד. חבר'ה נפלו מהכיסאות. אמרתי להם גם איך מארגנים את הכסף. אני צריך $350 מיליון לכל המערכת הזאת, 2 טילים, ועוד מערכת שמחליפה את המקם, כי המקם לא יעיל נגד טילי שיעוט וכטב"מים, כי הם עשויים רובם ככולם מפלסטיק, ההד המקם שלהם הוא אפסי, חוץ מזה הם טסים נמוך, שזה גם בעיה. אני כחלק ממערכת פעמון שלי, מציע מחוש אינפרה אדום, שנקרא מקם אינפרה אדום, שהוא פותר את הבעיות האלה. כי לחבר'ה האלה יש חתימת אינפרה אדום מספיק חזקה, כדי שאפשר יהיה לגלות אותם עם המקם האינפרה אדום. הראיתי להם את כל הסיפור הזה, ישבו שם כל הסגנים שלו, של אביחי, אפילו הכינו לי שם ארוחת בוקר, סנדוויצ'ים וזה, וישב שם גם אחד מפיקוד העורף, איזה סגן אלוף או משהו. והסברתי להם גם מאיפה, לדעתי, אפשר להביא את הכסף. כי משרד הביטחון, עושה עליי חרם מ-2006.
אמרו, בסדר, יהיה טוב וזה וזה, נפרדנו, למחרת ניתקו איתי קשר. מה התברר? אביך דיבר עם אלוף פיקוד העורף, אלוף פיקוד הצפון, הרגו אותו. הרגו אותו. מה זאת אומרת? הרגו אותו, אימו עליו, הרגו אותו לגמרי. שאסור לדבר איתי ואסור לדבר עליי, כי ב-2010... אני רוצה ברשותך, העניין הזה מהותי בעיניי. בטח. שלא להקשיב לך, זה בעיניי, יש נטייה לאנשים שמציגים רעיונות שהם בעצמם יכולים לפתור, בעיות שהם יביאו את הפתרון אליהם. לא להקשיב להם. לא להקשיב להם, למה אבל? כי זה מסכן את האלה שעושים את הדברים. אז אני חושב אבל שברגע שאתה מציג, חלק מהטענות שלך, אני אומר, אני איתך, ואז יש חלק מהדברים שאתה אומר, ואני אומר, זה סיבה לאנשים כמו חיים אסה ו... זה לא חיים אסה, זה בחור שקוראים לו דני גולד, היום הוא ראש מפא"ת. בסדר? ב-2006, אני הגשתי את תוכנית פעמון שלי למשרד הביטחון, בתגובה לקול קורא של גבי אשכנזי, שעשה את זה בעיצומה של מלחמת לבנון 2. אני אז ישבתי בחיפה, יראו אלינו כמה עשרות טילים, אין לנו ממ"ד, ישבתי שם עם אשתי מתחת לאיזה קורת בטון בדירה שלנו. הייתה לי אז חברה לעיבוד תמונה, שצמחה מהמגיסטר שלי בטכניון. אמרה לי, מוטי, תעזוב כל השטויות שלך, קדימה הפועל, אתה הרי כך וכך וזה, קדימה, תפתור את הבעיה פה, מה זה? כמו שהיא מדברת, הלכתי, ישבתי ליד השולחן שלי, ותוך שבועיים בניתי את ההצעה שלי פעמון, הגשתי אותה לגבי אשכנזי. אשכנזי אחרי תלאות מרובות, כי כבר תאגידי הנשק כבר חסמו את זה, ניסו לחסום את זה. ראש חומה דאז היה ארי הרצוג, יוצא תעשייה אווירית, הוא חסם את זה, זה היה צריך לעבור לגוף המוסמך של גבי אשכנזי, שנקרא מאתר, מערכות טילים ורקטות, שלא היה חלק מחומה אז, הרצוג חסם את זה, קיצור, לקח איזה חודש עד שזה הגיע למאתר. מאתר הקימו ועדה מיוחדת, חוץ תעשייתית, בלי אינטרסנטים, שבדקה את הפתרון שלי ואמרה, טכנולוגיה כזאת לא ראינו, לא קיימת. ואישרו את ההצעה שלי, יש לי עדים שהיו איתי שם, אישרו את ההצעה שלי, אמרו לי, מוטי, גש הביתה, תקבל את הכסף, תתחיל לעבוד. עברה שנה, כלום לא קרה. התחלתי לברר מדוע, בסוף הגעתי לדני גולד, שהיה אז ראש מופ. זה ה-second in command לראש מפא"ת, שהיה אז שמואל קרן. כן. מופ זה מודיעין ופיתוח. מחקר ופיתוח. מופ זה מחקר ופיתוח. מחקר ופיתוח, כן. ודני גולד, ב-2004, שהיה ראש מופ עדיין, ב-2004, אחרי כל הטילים שיראו לנו מעזה, אני אמרתי, יש לי פתרון תגובה מהירה לזה. והלכתי והצעתי למפא"ת טיל קיים, שנקרא ברק 1, שהיה טיל נגד טילים על ספינות, הגנה על ספינות נגד טילים, ברק 1. הברק 1 הזה, המערכת ההנחיה שלו הייתה מלפני 100 שנה בערך. אבל הייתה לו אווירודינמיקה נהדרת, היה לו עילוי מצוין וכושר תמרון מצוין. אמרתי להם, קחו את הברק 1 הזה, טיל עובד. שימו לו ראש ביוט הדמעתי, כמו של הפיתון 5, סוף סיפור. יש לכם פתרון נגד הזה, פתרון קיים, 3-4 חודשים, יש לכם פתרון קיים נגד הטילים. נתתי את זה לחבר שלי, שהיה אז ראש מאתר, דוקטור אבי ויינרב, שהייתי ברפאל וגם בסטנפורד, והוא הלך בחוכמתו הבלתי תתואר, ונתן את זה לדני גולד. הייתה לו סמכות ללכת עם זה לרפאל, או אפילו לתת לי את הכסף לעשות את זה. היו לו כל הסמכויות, זה לא עלה הרבה כסף. מיליונים בודדים, כל ההסבה הזאת. רץ עם זה לדני גולד, דני גולד רץ עם זה לרפאל. לא בשמי, בשמו. אמר, חבר'ה לך, יש פה הצעה, בואו קדימה תעשו אותה. רפאל אז הייתה בבעיה עם ברק 1. כי
שזה היה שיתוף פעולה עם התעשייה האווירית, היו שם ריבים נוראים על קרדיט, על מכירות בחוץ לארץ, רפאל אמרו, נמאס לנו עם הברק אחד הזה, אנחנו עכשיו הולכים ועושים טיל שנקרא ברק 8. בסדר? מה הם עשו? הם לקחו טיל ישן מהמאה הקודמת, טיל קרקע אוויר, קראו לו ספיידר. זה טיל שרפאל עשתה בשנות ה-80 של המאה הקודמת לטובת דרום אפריקה, כטיל אוויר מקאמי בכלל, עם ראש ביות מקאמי. רפאל לקחה את הספיידר הזה, שמה לו ראש ביות הדמעתי, לא כמו של פיתון 5, שזה ראש מתוצרת הארץ, בארץ יש את החברה הכי טובה בעולם, או לגלאים האינפרה דומים, אלא קנו שם איזו מצלמה טרמית תוצרת סין, שוקמקת לחלוטין, וקראו לזה ברק 1. אז הם אמרו לדני, אנחנו ניתן להם ברק 1, נגד האיומים החמאסיים, הרקטות הקרובות, ונגד הטילים היותר גדולים, ניתן לך טיל שאז קראו לו פיתון 6. זה היה המשך של הפיתון 5, טיל אוויר, שעשו אותו בשנות ה-90 של המילניום הקודם, המאה הקודמת, וחיל האוויר לא רצו אותו, הוא היה גדול מדי, יקר מדי, ולא עבד מספיק טוב, חיל האוויר לא רצו אותו. כן. אז ב-2004, כשדני גולד בא לרפאל, אמר להם, תעשו את הברק 1 של מוטי 6, ברק 1, אמרו לו, לא, אנחנו ניתן לך את הכיפת ברזל הזאת, הספיידר הזה, ואת הפיתון 6, שקראו לו שרביט סמים. כן. אחר כך שינו את השם שלו לקלע דוד. וב-2004, דני גולד הסכים, נתן להם $50 מיליון, ללא ידיעה ואישור של אף אחד מעליו מתחתיו או מסביבו, ללא ידיעתי גם. ומ-2004 הם התחילו לעבוד על הכיפה ועל קלע דוד. מה זה קדם תיכון? זה עבודת נייר, הם לא הצליחו לעשות שום עבודת נייר, כי כבר היו להם את הטילים האלה בעצם. אומרים שהם עשו אותם ב3 שנים, זה קשקוש. כיפת ברזל נכנסה ב-2011. זאת אומרת, עבדו עליה בערך 20 שנה. עכשיו, ב-2006, אחרי שהגשתי את ההצעה שלי, והתקבלה, היום דני גולד אומר שהיא נשללה על ידי כל הדרגים, אחד השקרים שלו. ראיתי שזה ככה, התחלתי לעשות בירורים, הגעתי לדני גולד. הבנתי שהוא המוצא והמביא. הצלחתי להגיע אליו. היה קשה מאוד, כי הוא לא רצה לדבר איתי. כן. והצלחתי רשו להגיע אליו. אני בא אליו, הבן אדם נראה ומתנהג כמו אוטיסט. חיוך מתמיד, הוא לא מדבר בכלל. הוא לא מדבר. כן. זה אבל אד אומינם. בינינו אני יכול לעשות הכל. חוץ מזה, זה עובדות. אבל זה לא מוסיף לטענה שלך. תכף תראה למה כן. אני עדיין לא מבין למה בצה"ל אתה כל כך נראה כמישהו לא להתקרב. אז אתה רוצה שאני אפסיק עם זה וזה? אתה פשוט התחלת משם והגעת לפה, אז איכשהו, אם אתה מחבר את זה, בוא נגמור עם דני גולד. סבבה, פשוט התחלת את זה משם. הכל מגיע לכל מקום, אבל אם תעשה לי כמו שזה עשה לי מילשטיין ברעיונות הראשונים, לא נגיע לשום מקום. כי הוא סובב אותי על רוב חזור, בסופו של דבר אותי למקומות שבכלל התחלנו לדבר על טילי גבריאל. אז אין צורך. מה? אני מנסה להישאר בטענה שלך, מה שאתה מדבר עליו. תקשיב, הטענה שלי מסתעפת למיליון מקומות. אנחנו צריכים להישאר על הגזע, מדי פעם לעשות את ההסתעפויות האלה, בדיוק. אבל לחזור לגזע. אני בדיוק. חשבתי שזה מה שאני עכשיו בדיוק. בוא נגמור רק עם דני גולד. דני גולד מסתכל, אני אומר לו, תגיד דני, מה קורה? זה, מהאתר קיבלו את ההצעה שלי וזה. הוא אומר לי, מוטי, הטכנולוגיה שלך מצוינת. פרויקט לא יצא ממנה. כל מילה שלו. אני אומר לו, למה? הוא לא עונה. זהו. וזה נגמרה השיחה. אחר כך התברר לי שכבר שנתיים הוא עובד על הכיפת ברזל ועל השרביט סמים. התחלתי לנתח אותם, הגעתי למסקנה שהם לא יכולים לעבוד. ראיתי מה הם עושים שם. תשמע, אני עשיתי טילים ברפאל, עשיתי כמה טילים מבצעים ברפאל, אני יודע, מכיר את החומר, יודע איך עושים טילים, יודע איך עושים את הטילים האלה. אבל
וגם לגבי החיצים, כבר ידעתי, כי אני הייתי במשך 13 שנה יועץ בשכר, כמומחה מספר 5, לדרגה הכי גבוהה במשרד הביטחון, לתעשייה האווירית ולחומה, על ח' 2 וח' 3. וידעתי שהם לא עובדים ולא יעבדו. ועכשיו, ב-2006 הצטרפה הכיפה הזאת, הצטרפו הכיפה והשרביט, וידעתי שהדברים האלה לא עובדים ולא יעבדו. אבל, אז התחלתי לדבר עם אנשים במערכת, לא מחוץ למערכת, אמר לי ראש אג"ת, אתה יודע מה זה אג"ת? אגף תכנון, זה בדרך כלל מישהו שהוא מועמד להיות מפקד חיל אוויר. הגעתי אליו, הוא אומר לי, תשמע מוטי. אתה אומר שהחץ לא עובד, אבל גם המערכת שלך לא עובדת, היא על הנייר. מה הסיפור? חץ עוד לא עבד, הגעתי אליו ב-2010-2011. זה לא, הם לא עובדים, אתה לא עובד, איך אפשר בכלל לבדוק את הדברים האלה וזה? אמרתי, הוא צודק. צודק, שב בשקט, נראה מה יהיה. וב-2011, עם כל ההצגות, באמת הכיפת ברזל לא עבדה, כמו שצפיתי, ואחר כך בדקתי אותה ב-2012, וראיתי בדיוק למה היא לא עובדת, הגשתי את התלונות למבקר המדינה, הוא אישש את הטענות שלי, במיוחד שאין לה תקשורת. כן. עכשיו, כל הסיפור הזה עם אמפרסט וזה, שרפאל התבקשה לעשות, העביר את זה לאמפרסט, אמפרסט חברת תוכנה, פה צריך לעשות חומרה, אין להם מושג, לא עשו, רק פרסמו אלפי מודעות בידיעות אחרונות על דרושים לזה ודרושים לזה. כן. ראשי ביוט זה דרושים לראשי ביוט שאין להם, ומהנדסים ותקשורת, התקשורת זה תקשורת סלולרית למעשה, בגלים סנטימטריים. צריך להקים מערך תקשורת סלולרית, עוד חברת תוכנה, בקיצור לא עשו כלום. וככה זה נשאר, ב-2013 יצאתי פאבליק, מה שנקרא, במאמר רעיון כאילו שעשה איתי רן אדליסט במעריב סוף שבוע. אוקיי, ופשוט היית בקריית שמונה, ושם היה... רגע, לא גמרנו את הסיפור. אתה רואה, יוצאת אותי מזה. שמה? לא גמרנו את הסיפור על קריית שמונה. בדיוק, יש מהבוקר. אני יוצאת אותו. כן, בוא, אני אחזיר אותך לקריית שמונה, קדימה, זה בדיוק תרים מעכשיו. סליחה? למחרת, גמרנו עם אביחי שטרן בכזאת חברות, ידעו, שמע, טוב שיש את הטלפון שלך, עכשיו יש לנו קשר, עכשיו זה, הוא אמר. למחרת בבוקר, אני רוצה לעשות פולו-און, דרך אגב, 10 דקות, בבוקר שהגעתי לשם לא היה שום טיל, לא הייתה שום רקטה. לילה לפני זה דיברו על 50 רקטות בחולתה פה שם, הייתי גם בחולתה בדרך. אין תשובה, ניתק קשר. אחר כך ראיתי בטלוויזיה שהוא חטף על הראש. היה לו סכסוך גדול מאוד עם, לא בקשר אליי, זאת אומרת, כן בקשר אליי, הם לא אמרו את זה בטלוויזיה, אבל אני יודע למה זה. קיצור, הוא ניתק קשר. למה זה אבל? למה? צהל. למה? תשמע, ב-2010, דרך אגב, בעקבות התלונה שלי, מבקר המדינה מיכה לינדנשטראוס בדק את כל הנושא של כיפת ברזל ושרביט קסמים, כתב ב-2009 דוח שקטל את כל ההתנהלות שלהם והחשיד את דני גולד בלקיחת שוחד מרפאל. שחור על גבי ירוק. הקטעים החשובים מודגשים שם בירוק בדוח הזה. ב-2010 דני גולד נופנף ממפת, אחר כך גם מצה"ל למשך 6 שנים תמימות בעקבות הדוח הזה. והחליף אותו בחור בשם אופיר שוהם. אופיר שוהם כראש מפא"ת, ברגע שנכנס לתפקיד, הוציא קול קורא לכל העולם, לכל הממשלות ותעשיות הנשק בעולם, וגם בארץ, שעם ועל מוטי שפר אסור לדבר. למה? איך הוא הגיע לנקודה הזאת?
כי תאגידי הנשק אמרו לו שאסור, שאני מתחרה בהם, מה אתה מדבר? זאת אומרת, עצם הביקורת יכולה להקריס את הארגון שהוא חלק. הביקורת ההצעה שלי, תשמע, הם עושים טילים ב$5 מיליון שלא עובדים, אני בא עם $130,000 שאמור לעבוד, יש לי רקורד. שמה, כל החבר'ה האלה, מי מכיר אותם? מי יודע? הם לא יודעים לעשות טילים עד היום. לא ברפאל ולא בתעשייה אווירית. הטיל האחרון, המבצעי שיצא, זה טיל שאני תכננתי. זה פיתון 4. אני מדבר על מערכת ההנחיה והביות שלו. קיבלתי על זה פרס ביטחון, על פיתון 3 קיבלתי פרס ביטחון. הבנתי. אתה מבין, זה הטילים, הפיתון 4 בכלל לא הגיע לידי ביטוי בקרבות. כי הוא הגיע באיחור, היה שם ברדק ברפאל, הם התחילו לשים לי שם רגליים אחרי שעשיתי את ההנחיה לפיתון 4, וזו הפעם הראשונה שזה הצליח. ההנחיה הזאת, כי נכנסתי בה את חוק ההנחיה שאני פיתחתי, חוק ההנחיה שאני פיתחתי כפועל יוצא מהדוקטורט שלי בסטנפורד, זה חוק ההנחיה שפתר בעיה אקוטית בכל הטילים עד אז, בעיה שנקראת התבדרות, טיל שמתקרב למטרה, לפני שהוא מגיע אליה, מתקרב אליה, מרחק של 100 מטר, 200 מטר, הוא מתבדר. למה מתבדר? כי הוא צריך להתאמץ יותר ויותר ויותר, יש לו פחות ופחות זמן, להגיב על מה שהמטרה עושה. אני ראיתי את זה ברפאל, כשעשיתי את הניסויי קבלה של השפריר 2, כשהגעתי, את הסימולציות, שפריר 2 מתבדר ב-200 מטר לפני המטרה, ולכן החטיא אותה. הפיתון 3, אני עשיתי לו את מערכת ההנחיה והביות, הקטנתי את זה ל-90 מטר. אבל אז עוד הייתי לפני הדוקטורט, עשיתי את מיטב, יכולתי בתורת הבקרה וההנחיה וניווט שלמדתי בטכניון לתואר ראשון. אוקיי. אוקיי? ולכן שב-79 שלחו אותי לסטנפורד, כפרס על זה שקיבלתי פרס ביטחון על הפיתון 3, וכאישור ליכולות שלי, המטרה שלי בסטנפורד הייתה לפתור את הבעיה הזאת. אני באתי לסטנפורד, אני החלפתי פקולטה מחשמל, גמרתי תואר ראשון בחשמל בהצטיינות, בסטנפורד גם תואר שני בחשמל, בסטנפורד עברתי לאווירונוטיקה, הייתי צריך לקחת פי 3 יותר נקודות קרדיט, כדי שאני אוכל לעשות דוקטורט באווירונוטיקה, והצלחתי לפתור את הבעיה הזאת. וכשחזרתי לרפאל במרץ 83, נהייתי ראש תחום מערכות של פיתון 4, והכנסתי לפיתון 4 את חוק ההנחיה שלי, ופיתון 4 לא מתבדר. וגם פיתון 5 לא מתבדר, שהעתיקו אליו את חוק ההנחיה של פיתון 4. אם אתה עושה חשבון, כמה כסף מדינת ישראל קיבלה מ-1984, תחילת מלחמת הכוכבים של רייגן, לפני 20 שנה, על פיתוח טילים, 40 שנה. 84, 24. כסף על פיתוח טילים נגד טילים. החל מהחץ, שאחר כך קראו לו חץ 2, כי הוא לא עבד, חץ 1 הזה בכלל לא עבד, אז ידעו לשנות לו את השם כדי לאפשר הערכה של הפיתוח. אף פעם לא עבד. גם אחרי זה. כמה כסף המדינה הזאת קיבלה עד היום? במונחים של ערך הדולר, במחירים של אמצעי לחימה. כי דולר ב-84 קנה אז את מה שהיום צריכים בשבילו $20 בשוק של אמצעי לחימה. וככה זה עלה לינארית במשך 40 שנה. אז אני כתבתי תוכנת מחשב קטנטונת שמחשבת את זה, כמה הצטבר לישראל מאז ועד היום בערכים של אמל"חים. אתה יודע כמה? קרוב $1,000,000,000. לא מיליארד, לא מיליון, $1,000,000,000,000. יותר $800 מיליארד. זה נכנס לישראל. חצי לכיסים של עובדי התעשיות. משכורות עתק. על כל דבר הכי קטן שם, אני הייתי ראש פרויקטים ברפאל. כעסו עליי, כי פרויקט ששמו עליו 300 אנשים, כמו לכיפת ברזל, אני עבדתי עם 10 אנשים. אני סיימתי פרויקטים במילניום הקודם, שתכננו שהם הסתיימו רק במילניום הנוכחי. ולכן נתנו לי 10% ו-70% וקדימה תצא לפנסיה. הסכמתי. בין 55 הייתי, כי ראיתי שאי אפשר לעבוד שם. הכל שחיתות. אתה מבין? כסף.
טריליון דולר. זה הכל. עד היום, זה הסיבה. אוקיי, ואני רוצה בעצם להחזיר אותנו לקריית שמונה, כי מה שבעצם קורה שם בסיפור זה שאתה מציע פתרון בפועל. ואני רק רוצה להגיד שמי שסקפטי בנוגע לדברים שאתה אומר בהקשר של כיפת ברזל, ואני גם, אבל מי שסקפטי ורוצה לראות אם זה משהו יותר, פשוט עוזר לי להסתכל על קריית שמונה ולהבין שסבבה, גם אם כיפת ברזל זה משהו שעובד, בצפון קלירלי אין לנו שום פתרון. אנחנו עובדי עצות. אז סתירה מה שאתה אומר. זה לא סתירה, מה זה גם אם זה עובד? איך זה הולך ביחד? הטענה כביכול הקלאסית היא שזה ממש מערכות שונות. זה הטילים של קסאם והטילים של חיזבאללה. למה? טיל זה טיל. סליחה, למה? למה? למה אתה קורא את הכיפה לא מסוגלת ליירט? למה לא אוחזים לנו? אז אני אגיד לך למה. היא לא מסוגלת לטוס אופקית, זה הכל. לא, אבל למה לא אוחזים לנו את העיניים כמו בכיפת ברזל בצפון? אין להם ברירה, כי כולם רואים את זה. יש הבדל מהותי בין הצפון והדרום, שים לב. בגלל החמאס והחיזבאללה עצמם. בדרום, ויש לי חברים בדרום, ואני יודע את זה מידיעה אישית. בדרום, מהיום הראשון שנכנסה כיפת ברזל, אמרו להם, חבר'ה לך, אתם סותמים את הפה, אסור לכם לדווח על רקטות. זרקו עליהם שם מיליארדים על התושבים. תושבים שם התעשרו, עשו להם רכבת, מה לא עשו להם שם? זרקו עליהם פטור ממס, מה שאתה רוצה. מה, רגע. ראשי המועצות אמרו להם, אסור לדווח על רקטות שנופלות ליד הבית שלכם. אסור לדווח, רק אם יש נזק שאי אפשר להסתיר. שוב, אתה אומר שיש קנוניה של כל תושבי הדרום? תעזוב קנוניה ותעזוב בטיח, אימו עליהם שלא יפתחו את הפה, ועד היום הם לא פותחים את הפה. כל תושבי הדרום לא פותחים את הפה? נכון, מעט מאוד פותחים את הפה. בנוגע לזה שאין בכלל עירותים? בנוגע לזה שהם לא מוגנים, בכלל. הם לא מדברים על כיפת ברזל, לא מדברים על העובדה שכיפת ברזל לא עובדת. הם לא יגידו את המילים כיפת ברזל לא עובדת. רגע, אז אתה לא אומר שהם באיזושהי קנוניה או משהו כזה שאומר, שהם באים ואומרים, אין בכלל טילים מחמאס. חיים ילין ואלון שוסטר, ראשי מועצות גדולות, בצוק איתן, אמרו להם, חבר'ה, אל תעזבו. כולם ברחו משם, חצי ברחו. לא אמרו, לא סיפרו לך את זה. למה הם ברחו? לא סיפרו לך את זה שהם ברחו. אמרו להם, חבר'ה, אל תעזבו, כי כיפת ברזל מגינה עליכם מצוין. יופי. עד פה אני איתך. משפחה אחת שמעה בקולו של חיים ילין. היא כבר עזבה. אבל היא חזרה, בימים האחרונים של צוק איתן היא חזרה. משפחת טרגרמן מנחל עוז, חזרה. נפלה עליהם רקטה והילד שלהם נהרג. דניאל טרגרמן, זיכרונו לברכה. חיים ילין לא הגיע להלוויה שלו. היו הורגים אותו שם. זה הכל. אותו דבר אלון שוסטר. כי הם היו ת"פ יעלון שר הביטחון, וזו הייתה המדיניות, שלא יברחו משם. הטענה הקלאסית של מה שאתה אומר זה שאחד פגע, אבל עשרות אחרים כל היום... תגיד את זה בצורה יותר מדויקת. יש פה מטבע בלוף של שני צדדים. הצד הראשון של הבלוף זה לנפח בסדרי גודל את מספרי הרקטות שלכאורה משוגרות עלינו. כן. בסדרי גודל. דוגמה, עמוד ענן דיברו על 1,660 רקטות ששוגרו במהלך השבוע של עמוד ענן. אני הייתי בדרום, כל הרבש"צים חברים שלי, כי הם קיבוצניקים וגם אני, לקחו אותי ביד היד לכל המצבורים של הרקטות שהגיעו, לכל המקומות, 10 רקטות בלבד שוגרו על ישראל בעמוד ענן, נקודה, פי 100 פחות ממה שהוצהר. בדוק. איך זה הגיוני בפועל? כי כיפת ברזל הייתה מיועדת לשמור על התושבים במקומות שלהם, שלא יברחו. כי היו בורחים, זה ניצחון של החמאס. ישראל ניצחה בצוק איתן. זה הדיבור. אבל בפועל הירי רגע. מה שאני ניסיתי להגיד... רגע, זה הצד הראשון. זהו, הניפוח עצמו... זה הצד הראשון. הצד השני, כל הרקטות שנופלות בשטחים מיושבים ולא גורמות לנזק, שזה רוב הרקטות, ככה זה יוצא. לא מספרים לך בכלל עליהם. לא מספרים לך עליהם.
על רקטות שנופלות בשטח פתוח. נכון, בדיוק. מה זה שטח פתוח? זה הדשא שלי שם, שכמה רסיסים פגעו לי במכונית או משהו, שטח פתוח. זהו. ולתושבים אסור להגיד, רגע, מה פתאום, נפל לי פה זה. בעמוד ענן לא אמרו להם. אבל בעמוד ענן, כל הנזקים בעצם נגרמו לידי כיפות ברזל, כי בעמוד ענן שיגרו על אותם 10 רקטות, 1,500 כיפות ברזל. רפאל מכרה לצה"ל ב-2011 3,000 כיפות ברזל. אני ראיתי את ההסכם בין מפא"ת ובין רפאל. בסדר? ראיתי. כל כיפת ברזל כזאת עלתה $250,000. נקודה. למה? היה לה ראש בהירות, מצ'וקמק, הייתה לה מערכת ניהוג קדמית, סרבו, היה לה ברון קרבה, די יקר, כמו של הפתאום 5. היו לו דברים די יקרים. השווי האמיתי שלה היה אולי $20,000-30,000. לקחו בדה $250,000. למה? כי התמוז, שזה טיל שיש בו פחות מבכיפת ברזל דאז, לוקחים בדו $500,000 חתיכה. והיום שם המשחק זה כסף, לא שום דבר אחר. זה הגיוני. זה הכל. עכשיו. כן. ב-2000, אחרי צוק איתן, שבעמוד ענן נגמרו 1,500 כיפות ברזל, ובצוק איתן עוד 1,500 כיפות ברזל, בצוק איתן כבר שיגרו עלינו 400 רקטות. דובר צה"ל דיבר על 5,000. אותו בלוף בדיוק. עכשיו, אחרי עמוד ענן, אחרי צוק איתן, נפתח שם למישהו סרל במפא"ת. אמרו להם, חבר'ה, בשביל לא לעשות כלום, אנחנו לא משלמים $250,000. תעשו מה שאתם רוצים, תעשו משהו שלא עושה כלום, ועולה כלום. כי זה לא עושה כלום. אז בסדר, לפחות שלא נשלם. אמרו 100%. עבדו עד 2017, לקחו את הכיפה הזאת, סילקו ממנה את ראש הביוט, ראש הביוט זה העין של הכיפה. עקרו לה, של כל טיל, עקרו לה את העין, אין לה עין. לא שמו לה תקשורת, הוציאו לה את מערכת הניהוג הקדמית, הקטינו לה את המנוע מ-26 שניות ל-4-5 שניות, ויצא להם צינור, שבסך הכל יש בו מנוע קטנצ'יק, שעולה מעט מאוד כסף, ראש נפץ, שזה לא ראש קרבי, כי ראש קרבי פרופר של טיל, זה סיר של חומר נפץ אחוד, שהקיר שלו הוא בנוי מרסיסי טונגסטן קוביות, בגודל צלע של 2 סנטימטר בערך, והרסיסים האלה טסים במהירות היפרקולית, והם עושים את הנזק. הם חודרים לראש הקרבי של האיום, וככה הם מייזמים אותו. זה האיזום התקני אליבא רפאל. מומחה של רפאל היה בפורום שאני השתתפתי בו, והוא אמר את זה. אני יודע את זה, כי עשיתי טילים. לכיפת ברזל אין ראש קרבי, יש לה ראש נפץ, שזה בסך הכל זיקוק דינור שמתפוצץ, ועושה בום יפה, זה הכל. וכל פעם הם משנים אותו קצת, פעם הוא מוצא הרבה מאוד כאלה, ופעם הוא נמשך המון זמן, כמו ב-14 לרביעי, שיחשבו שזה איזה יירוט של חץ 3. אתה לא רוצה אבל לתת לנו את הפתרון, רק שנסגור את זה, ואז נוכל... איזה פתרון שלי? לצפון, מה עושים? יש פתרון אחד לכל המדינה, לא לצפון ולא לדרום. הפתרון הזה ייקח 3 שנים, לא היום ולא מחר. זה הטיל שלך. זה הכל, זה 2 טילים. אחד שמיועד להגן הרמטית על גבולות המדינה, יעלה $13,000 אחד, נגד קורנטים, נגד ספייקים, נגד כל האפיפונים, כל מה שאתה רוצה. הוא יראה את הכל, הכל. לא פתאום, על כיפת ברזל אמרו שהוא גם מסוגל להרד פצמרים. אנשי רפאל. קשקוש, אבל הטיל שלי כן, מתוכנן לזה. ירד פצמר 120. הבנתי. פתרון לכל הסיפור. הדרך לעשות את זה היא להפנות את כל התקציב שכרגע הולך לכל הדברים הרגילים. $350 מיליון, לעומת $1 טריליון שהוצאנו וממשיכים להוציא. כבר מפתחים את חץ 4 וחץ 5. רפאל כבר מפתחת טיל נגד טילים היפרסוניים. כן.
מפתחים לייזר במיליארדים, הלייזר הזה לא עבד, לא עובד ולא יעבוד, אני הוכחתי את זה, זה קשקוש אחד גדול. הבטיחו אותו ב-2020, בנט אמר שבחצי 2020 כבר יהיו לייזרים, אנחנו עוד מעט 2025, זה לא יקרה. חיים אסה אמר שזה יקרה בעוד 50 שנה, אחר כך הוא ירד לשנה, לפני חודש, עכשיו הוא חזר ל-20 שנה. הוא טוען שהוא עובד בלייזרים, הפילוסוף הזה. אתה מבין? זהו. אוקיי, אז זה בנוגע לצפון. בוא נלך כן ל-14 לרביעי. אותו דבר. 14 לרביעי? אוקיי, אמרנו, יראו אלינו... אתה אומר שבפועל זה לא קרה, זה היה מופע, אחיזת עיניים. לא, תשמע, זה היה מופע, זה היה מופע. חלק מהדברים היו אמיתיים, את הכטב"מים ואת הטילי שיוט, באמת הרבה מהם, אני לא אומר שאת כולם, נכנסו גם לארץ לא מעט כאלה, אבל לא היה להם ראשי נפץ, כי זו הייתה הדגמה של יכולת, כן. שלא רצו להתחיל מלחמה פה. זה כל הסיפור, הייתה הדגמת יכולת. הרתעה. רצו להוציא גם את איראן וגם את ישראל לכבוד מהעסק, אתה מבין? כל אחד יגיד שהוא ניצח. כן. זה היה תרגיל אמריקאי. עכשיו, את רוב, אני רוצה להאמין לזה כי זה אפשרי פשוט, שאת רוב טילי השיוט, החות'ים, והכטב"מים האיראנים, הפילו מטוסי קרב F-16 אמריקאים ואנגליים וירדנים, לא ישראלים, כי זה קרה מחוץ לשטח ישראל, על קרקע שלצה"ל אסור לפעול שם, אין שום הסכם שמאפשר להם. אמריקאים, אנגלים ואיראנים הפילו את רובם, חלק חדרו לארץ. החלק השלישי היה טילים בליסטיים, לטווח של 1,600 קילומטר, מאיראן לישראל. אלה טילים שמי שמתוכנן ליירט אותם, זה חץ 2 וחץ 3. עכשיו, טילים בליסטיים כאלה חדרו לארץ, נחתו פה כ-20 טילים, כולם התפוצצו על הקרקע, ראש קרבים מוקטן מאוד כדי לא לגרום לנזק משמעותי, אף אחד מהם לא יורט, אוקיי? עכשיו, מהכיוון של חץ 2 וחץ 3, הסיפור של חץ 2 וחץ 3 הוא כזה. יש להם מנוע מאיץ גדול מאוד, באורך של כמה מטרים טובים, 5-6 מטר, קוטר של 60, 70, 80 סנטימטר, שהמנוע המאיץ הזה מיועד להביא אותם למהירות של יותר מ10,000 קמ"ש. בגובה אטמוספירה עליונה, כולל חלל. חץ 3 חלל, חץ 2 אטמוספירה עליונה, שזה 40 קילומטר, זה כבר נקרא אטמוספירה עליונה. אטמוספירה נגמרת לצורך טילים ב-90 קילומטר בערך גובה. עכשיו, הטילים האלה, מה שהם שותף להם, שברגע שהמנוע המאיץ הזה נגמר, הוא ניתק מהטיל ונופל לקרקע. בסדר? בצוק איתן, לא בצוק איתן, סליחה. עמוד ענן. באחת ההזדמנויות ששיגרו פה חץ 2 על טיל שהגיע מסוריה, היו 3 הזדמנויות כאלה, באף אחת מהם לא היה יירוט. טילים, החץ 2 שוגרו ממקום שנקרא, 2 הראשונים שוגרו מתל שחר, ליד ירושלים. ואחד מהם הפיל את המנוע על כפר ערבי מצפון לירושלים. ראו את המנוע הזה. ראו איך מוציאים אותו משם לזה, אחר כך הורידו את הסרט הזה מהרשת. ב-14 לרביעי לא ראו שום מנוע כזה על שום קרקע. אין. לא קיים. מה זה אומר? בכלל לא שיגרו אותם. מה זה אומר? שכל הטילים הבליסטיים ששיגרו אלינו והגיעו לארץ, כי חלק מהם, זה טילים איראניים, הם לא באמינות של 100%, נכשלו בדרך. זה קורה הרבה. הגיעו לארץ קרוב ל-20 טילים, כולם נכנסו, אף אחד מהם לא יורט. כל הסיפור עם חץ 2 וחץ 3 זה בלוף אחד גדול. חץ 2 וחץ 3 לא מסוגלים ליירט כלום, כי אין להם הצבעה מוקדמת, נקודה. אז מה זה אומר? כשאתה אומר נכנסו 20 ובפועל אף אחד לא יורט. נכון. יש אחד
נפל באופק, יש אחד בים המלח, אחד נפל בצפון, אם לא יותר, קרוב ל10 נפלו בבסיסים נבטים ורמון. נבטים, והיו כן. עוד כאלה שלא דיווחו עליהם. אף אחד מהם לא יורד, כולם התפוצצו על הקרקע. נקודה. זה הכל. אוקיי. כל אחד מספר לך מספרים אחרים. זה הקטע, אני שמעתי המון מספרים. כל אחד מספר לך מספרים אחרים. זה הבעיה. אני לפי מה שבדקתי, היו בערך 20 שנכנסו. הבנתי. אז אוקיי, טוב, יש לי מלא שאלות נוספות, ברשותך. אז אחד, מה לדעתך קרה ב7/10 בפועל? זאת אומרת, הכניסה הזו דרך הגדר, מה קרה שם? תקשיב, אנחנו מתחילים מצוק איתן. לפני צוק איתן, נתניהו היה בבעיה גדולה עם בנט. זה דומה מאוד למה שקרה בעמוד ענן. וכדי לצאת מהבעיה שלו עם בנט שטען שהוא חלבי ולא עושה כלום וזה, נתניהו היה חייב לגרום לעוד עמוד ענן אחד. חייב. בעמוד ענן איך הוא עשה את זה? הוא הרג את הגנרל ג'ברי. בצוק איתן, מה שהוא עשה, הוא בישל מבצע שקראו לו שובו אחים. הוא עשה את זה עם בכיר חמאס, למעשה הבן אדם הכי בכיר בחמאס, סאלח ארורי, שהוא האיש למעשה הכי בכיר בחמאס. סאלח ארורי, בסיום שובו אחים, זאת אומרת, בסיום צוק איתן, כשנתניהו בסוף אוגוסט 2014 נסע לאמן להתחנן על ברכיו שהפסקו את הרקטות, הוא הגיע איתם להסכם שאמר, אני ממשיך את המשא ומתן, אני חוזר למשא ומתן, שזה מה שהם דרשו, ואתם לוקחים על עצמכם את האשמה בחטיפה של הנערים. מי שלקח על עצמו את הארגון, סאלח ארורי, ב7/10, חברים, נתניהו וזה, נתניהו בבעיה, הוא חייב לעשות משהו כדי לצאת מכל הסבר שהוא נתקע בו, חייב מבצע. הוא הלך לסאלח ארורי, חבר שלו, אמר לו, סאלח, חוזרים על אותו סיפור. אתה תארגן פה, אנחנו נארגן פה חדירה קטנה, מינורית. תיכנסו לאיזה קיבוץ, תעשו שם קצת בלגן, תחטפו 2-3 חבר'ה, אולי פחות אפילו, ותסתלקו, ופה יהיה, אנחנו ניכנס, נעשה קצת מהומה, בכל אופן, יהיה הרבה רעש, זה הכל. אתה מבין? סאלח ארורי בגד בו, הלך לסינואר, תאם איתו מה שתאם איתו. נתניהו גרם לזה שכל המדינה תהיה בתרדמת, התרדמת שהייתה פה בכל הדרגים, וזה לא הייתה יכולה לקרות ללא דירקטיבה. לא מילולית, זה השראה התנהגותית של נתניהו. וזה מה שהיה, זה הכל. שני דברים אמרת, אחד זה הקונספציה שביבי תחזק. תרדמת. ובית, זה המקרה הזה שאתה ממש אפילו אומר שזה הרבה יותר חמור ממה שמאשימים אותו. אתה אומר שהוא יזם את זה. אני שבוע לפני שחיסלו את סאלח ארורי, כתבתי בקיר שלי פוסט שהולכים לחסל אותו. כנס לפייסבוק שלי, זה עוד שמה. היה לי ברור שזה מה שקורה פה. שבוע, יותר אפילו, כמה ימים, שבוע-שבועיים, פחות, 10 ימים. משהו כזה. אמרתי, חבר'ה, סאלח ארורי בבעיה, הוא במרוץ קריטי. כי הוא בגד בביבי. ברור. זה טענות אבל... לא רק זה שהוא בגד, הוא עלול לספר את הסיפור. כן. הוא עלול לספר את הסיפור. כמה זה נראה לך סביר שראש ממשלה ככה מוכר את עמו? תשמע, לפי מה שאתה טוען. ביבי הוא לא ראש ממשלה נורמלי, הבן אדם הזה חולה נפש. אין לו שום שיקול דעת. שום שיקול דעת. כל מה שהוא עושה זה רע. זה לרעתנו. תסתכל מה קורה. עקבית לגמרי. הוא מעכב עכשיו את הזה. למה? למה? אני שואל אותך למה. כדי להישאר על הכיסא. הוא רוצה להמשיך את המהומה, הוא רוצה להמשיך את הבלגן, שלא יתקדם המשפט שלו. שאיכשהו יצא מזה.
איזה עסקה, לא יודע מה, לטובתו. כן. הוא חייב להישאר ראש ממשלה בזה שלו. הוא מטורף. נתניהו הוא מטורף, הוא חולה נפש, תבין את זה. כמה אהדה יש לו בציבור, אתה לא מבין. אין לו שום שיקול דעת שהוא. מה אתה אומר? שיש לו המון אהדה בקרב הציבור, עדיין. יש לו מה? אהדה גדולה מאוד בקרב הציבור. תשמע, אתה מביא אותי למקום שהוא הכי לא פוליטיקלי קורקט במדינת ישראל. תסתכל על הבייס שלו. תסתכל על הבייס הגנטי שלו. לפני לוין. תסתכל לפני 10-15 שנה. תלך ברחובות. לא בשנקין. כן. לא בשנקין. שנקין זה האנטי, זה הקוטב המנוגד. תלך בקריית מלאכי. קריית שמונה. עזוב קריית שמונה. אדוני, בקריית מלאכי. 3 חבר'ה צעירים ישבו במרפסת של הבית שלהם, החליטו שכיפת ברזל מגינה עליהם, והם רוצים לראות איך היא מיירטת. עם הבקבוקי בירה שלהם, ישבו שם והסתכלו על הכיפה שמיירטת. היא הרתה כמו שאתה ואני הרתנו. רקטה נכנסה למרפסת שלהם, הפכה אותם לפירורים. מה צה"ל אמר? טעות אנוש. מה עכשיו צה"ל מספר לך? טעות אנוש. קשקוש בלבוש. זה הכל. מי שמגבה את דני גולד זה בנימין נתניהו. בהתחלה אהוד ברק גיבה אותו ב-2007. עם ועדת נגל. ועם בעמוד ענן גם כן. תמך בו. נתניהו תומך בו, כי הוא לא יכול, אתה מבין, ההישג הזה של כיפת ברזל, שכל המדינה הצביעה שזה המשאל המצחיק הזה. בחייך, איזה משאל. כל העולם ככה מסתכל. מי שאלו, איזה משאל, מה פתאום כל העולם? בעולם יודעים שהיא לא עובדת. אף אחד לא קונה אותה בחייך. אף אחד לא מצטייד בה. ב-2018 ירו החות'ים, חברים שלנו החות'ים, ירו על ריאד, טילים בליסטים. לא טילי שירות, טילים בליסטים, לטווח די קצר, 200-300 קילומטר שם, 400 אולי. ישראל באה לריאד, לסעודיה, קחו כיפת ברזל, קחו סוללה, יפתור לכם את הבעיות, חינם שלכם, קחו, רצו פרסומת. לקחו, אבל ישראל עשתה טעות, היא לא יכלה לא לעשות את זה, עמדו צלמים סעודים וצילמו את הסיפור. אני פרסמתי את התמונות בזה שלי. אתה רואה את הכיפות ברזל האלה עולות, מתקפלות ונופלות, אפילו בלי פיצוץ. בדיוק כמו שבארץ אתה רואה את כל הדברים האלה. מה זה כל הדברים האלה? זה מתוכנת מראש, בקו הייצור, כדי לעשות את הבואלי על זה. גם בוויקיפדיה יש 3 כאלה סרטים. שזה ברור שהכיפה לא יכולה ליירט שם, כי היא צריכה להסתכל אחורה. ואין לה תקשורת עם הקרקע, רפאל כבר מודים בזה. לא, סינגפור שמה $300 מיליון על כיפת ברזל, כדי לקבל 2 סוללות, בתחילת הפיתוח. נתנו להם 2 סוללות ב-2010. ב-2011, הם החזירו את 2 הסוללות. תודה, לא צריך. זה הכל. היו סיפורים שארצות הברית וזה, כלום לא קרה. זהו. מטורף. לא שאלת אותי מה קורה עם קלע דוד וחץ 3. אני לצערי... כן, זה הכי חשוב, אנחנו לצערי הגענו לקצה של הזמן, אבל אפשר עוד את זה לסיום, אם אתה רוצה. תשמע, קלע דוד וחץ 3 נרכשו על ידי גרמניה ועל ידי פינלנד. 4 מיליארד יורו, ופה איזה 2 מיליארד, לא יודע. גרמניה ואירלנד ופינלנד לא נכחו בשום ניסוי של הטילים האלה. לא נכחו בשום ניסוי. ולא ניסו אותם בעצמם. הם מסתבכים על השקרים של תעשייה אווירית ורפאל. וזה נודע להם. זאת אומרת, זה הודגש להם.
ולכן, העסקאות האלה יבוטלו. כי זה מראה שהיה פה שוחד, ושוחד כבד. זה הסיפור. אתה תראה מה יהיה. אתה ממש מדבר על הרכישה האחרונה. ודאי. וואו. בדיוק. בואו נראה, האם זה יקרה. איך אתה מוציא 4 מיליארד דולר על מערכת, בלי לבדוק אותה? אתה לא בודק אותה? בדוק אותה. לגמרי. עולה $1 מיליון ניסוי כזה. והניסוי הנכון, כי בניסויים שעשו פה רימו. אני הסברתי גם איך רימו ומה רימו, לא חשוב. אבל אם אתה רוצה לעשות ניסוי בלי רמאות, זה יותר זול. יוצא יותר זול. העניין עם השחיתות ממש ברור לי. תסתכל מה קורה במדינה בחייך. כן, אין, כן. אף אחד לא אומר את האמת. אתה יודע מה? יותר מזה. לא סיפרתי לך מה קרה? בוקר. צלצל לגיורא זלץ. כן. כבר כמה ימים אני מנסה לתפוס אותו, אי אפשר, אתה יודע מי זה? לא. ראש מועצת גליל עליון. כל אצבע הגליל שלו. גליל עליון. כל האצבע. ראש מועצה. ואחרי שהייתי בקריית שמונה, אז אביחי שטרן שם הפיץ את כל הסיפור הזה, והוא ידע מזה, ואני גם שלחתי לגיורא את כל החומר. את החוברת שלי על נפילה חופשית וכל זה, שאתה לא מכיר בטח. מכיר בוודאי. והוא לא, כל הזמן אתה ענה לי, מניח שאני לא... לא יודע. כן, גם דיברתם על זה אצל אורי. היו לי כל מיני הפתעות עם מראה עיניים, אז אני לא יודע. אל תיקח את זה אישית. לא לוקח אישית, בוודאי. הקיצר, הבוקר סוף סוף אני מצליח לתפוס אותו. 9:15, 9:30 הבוקר. אני אומר לו, גיורא, אני חייב להיפגש איתך. אני חייב להיפגש איתך. הוא אומר לי, על מה? על מה? אני אומר לו, אתם לא מוגנים. אתם לא תחזרו לשם. יש לי פתרון. 3 שנים העסק פטור. בלי כסף. כי יש לי גם הצעה איך לארגן את הכסף, לא מהממשלה. הוא אומר לי, מוטי, אני לא שם. אני לא שם. מה אתה רוצה, שאני אדבר עכשיו עם הצבא? שאני אדבר עם הצבא? עכשיו אתה רוצה שאני אלך ודבר עם הצבא על מה שאתה אומר שאנחנו לא מוגנים, וצריך פתרון אחר וזה וזה, ומוטי שפר וזה? אני לא שם. אני גר בבית שלי, אומר לי. אני בבית, בקיבוץ להבות. אני בבית. אני אומר לו, אבל כל הנתינים שלך, אני בבית, אני לא שם. וואו. נקודה, אני לא שם. לא. לאף אחד לא אכפת מהם. בדיוק. ואני דיברתי עם עוד כמה כאלה. אף אחד, זה לא מעניין את אף אחד. יותר מזה, הם מפחדים. מפחדים מהצבא. כי אתה יודע מה אומרים להם. אני מבין אותם. אתה יודע מה אומרים להם. אתם תגידו שאתם לא מוגנים, אז החיזבאללה ידע שאתם לא מוגנים. כן. אז יגמרו אלינו. וזה קשקוש, החיזבאללה לא יודע שהם שגרו אלינו בעמוד ענן רק 10 חתיכות, החמאס. ואנחנו דיברנו על 1660, החמאס יודעים, אתה יודע למה? כי החמאס אמרו, כן, אנחנו שגרנו 1606. אתה מבין? כן. כי החמאס לא מטומטמים. הם לא רוצים להגיד שאנחנו שגרנו רק 10, כי אז יבואו, יזרקו את דני גולד, ייקחו את מוטי שפר, יפתרו את הבעיה. אתה מבין, רק אנחנו חושבים שהערבים האלה טיפשים. אנחנו חושבים שהם טיפשים, בכלל לא טיפשים. והחות'ים, אני ראיתי מסע של החות'ים, עכשיו, מסע התהלוכה עם הטילים שלהם, שלא תדע. הקשקושים האלה ששלחו לנו עד עכשיו זה כלום. יש להם טילים כירורגיים, מתבייתיים ומתמרנים. כמו הפתחים. אתה רואה את זה עם הכנפונים הקדמיים, המשולשים האלה. כשאתה רואה טיל בליסטי עם כנפונים קדמיים, זה אומר שזה טיל שיש לו ניהוג עצמי, זה אומר שהוא מתמרן בכוחות עצמו ולפי רצונו ומתבייט. טוב. GPS או אפילו ראש ביוט כמו לאיסקנדר. זה הכל. בהצלחה לנו, מה שנקרא. איך? בהצלחה לנו. איך? לישראל. כן. אני לא רואה, אני אומר לך, אני לא רואה. תצטער להגיד לך, לא רואה. מאוד פסימי. אני מבין אותך. מאוד פסימי. נראה מה יהיה. אני מקווה שיהיה טוב בסוף, באיזושהי דרך. נראה. טוב, ממש תודה, מוטי. תודה לך. מאוד.